קדימה עומר. אבי דרוי במקום הראשון, סיימן קפטיליס במקום השני, אריאל טופרקסר במקום השלישי. אבי דרוי במקום הראשון, סיימן קפטיליס במקום השני, אריאל טופרקסר במקום השלישי. לא לתת אותו, לא לתת. הכל בסדר, עומר, הכל בסדר. תתחיל להסתובב לכיוון שלו. לכיוון שלי, עומר, אתה מסתובב אליי. לצד שלי. תוציא הגן ותתחיל להסתובב אליי. כן, לא לתת לו להוציא את הרגל, תסתובב אליי, עומר. תסתובב אליי. תנסה להסתובב אליי, עומר. אין בעיה. לא, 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 עזוב את זה. קדימה. במקום הראשון, אריאל אגזי. במקום השני, מעיין רוסינקר. הוא לא עושה כלום מלמעלה. אריאל אגזי, במקום הראשון, מעיין רוסינקר. במקום השני, אריאל רוסינקר. במקום השישי. אופה, רגע. קדימה, עומר. עומר, אתה יכול לתפוס את הרגל השנייה הזאת שבחוץ ולהחזיר אותה בין הרגליים. תכניס את הרגל שלו לתוך הסגארד שלך, עומר. לא, בדיוק. לא לתת לו להוציא. תכניס אותה עכשיו. תהפוך. תפוס את הגב, יש לך גב עכשיו, עומר. יש לך גב. תעלה למעלה! עומר, יותר בנחישות. קדימה, תעלה! תעלה, עומר! קדימה! חזק, עומר! עצור! דפק! יאללה, עומר! איזה זהב, איזה זהב! עגל זהב, לא, זה עכשיו עלה לגמר. עומרי, מה אמרתי לכם? מה? קידה אחד לשני, קידה לשופט, יאללה אודרופ. יאללה אודרופ. רוס! יפה מאוד. מי זה המלך הזה? יפה עומר. בואי נה. עכשיו הוא בפיינל. ראשון, לא? איזה...